הפועל עכו, שתי קבוצות שנמצאות עמוק עמוק בתחתית, חייבות את הנקודות, ואנחנו כבר בדקה הראשונה עם ההזדמנות הזאת של עכו, אם אפשר לקרוא לזה הזדמנות, הבעיטה של אושרי גיטה הולכת החוצה. ג'ון גרגורי פלט כמה מילים מיותרות לעבר השופט לירן ליאני שהרחיק אותו, והחל מהדקה ה-13 אחי נצרת הייתה צריכה להסתדר בלי המאמן שלה. כמה חבל. 6 דקות מאוחר יותר. הנה ההזדמנות של לואב קיאל, זה הולך לידיים של השוער. מחצית ראשונה די חלשה של שתי הקבוצות, מעט מאוד הזדמנויות. הנה דודו גורש מציל כדור מבעיטה מטווח רחוק מאוד של איסמעיל לעמר. 5 דקות להפסקה, נג'ואן גראיה בלי גרגורי שנמצא מחוץ לקווים. רואה את מג'ד יונס מתנהל לו באגף, הנה ההגבהה, ויניב לוזון נוגח ישר לגוף של דודו גורש. 0-0 בתום 45 דקות. מחצית שנייה, ירון אוכנבוים מקבל דקות ראשונות בלחץ של ג'ון גרגורי ואחי נצרת. מישהו צריך להחליף לג'ון גרגורי את הטרנינג המיושן הזה, אבל תומר חמד עושה באמת עבודה נהדרת בתקופה האחרונה. זה כבר שער שישי העונה של החלוץ של אחי. 1-0 בדקה ה-52, הגבהה נהדרת של גיא דיין. איזו התרוממות של חמד. 1-0, לגורש אין שום סיכוי לעצור את הכדור הזה. 17 דקות לסיום, עכו מחפשת את שער השוויון. שחר סימנטוב, אנחנו מכירים את הבעיטות הנפלאות שלו, הוא כבר הכניע את מייבי, אבל המשקוף ועכשיו גם מייבי מצילים את אחי נצרת. עדיין 1-0. 4 דקות חולפות, ההגנה של עכו מסתבכת. תומר חמד יכול לעשות מזה 2-0, אבל הוא לא מצליח להכניע את גורש. דקה אחת מאוחר יותר, ההזדמנות האחרונה בעצם במשחק הזה שייכת לעכו. ג'וני טננבוים מ-11 מטרים בועט החוצה, והמשחק הזה מסתיים בניצחון של אחי, ניצחון ראשון אחרי 12 משחקים שהם לא עשו את זה. 3 חודשים הם חיכו לניצחון.